ברוכים באים לאחר צהריים של כיף. כאן אנחנו נדבר לכם על כל מה שקורה. בואו נתחיל בפיינל פור הישראלי, בכדורסל. גמר פיינל פור יפגיש את מכבי תל אביב, הקבוצה הכי טובה בכדורסל הישראלי אי פעם, מול גלבוע גליל, לפני השנה שעברה. האם מכבי תחזור שלטון? האם גלבוע תישאר? כל זה תדעו היום. להזכירכם שנה שעברה והיא נגמר 90-77 לגלבוע. בואו נעבור לגמר גביע המדינה בכדורגל. כמובן חיפה אלופה והסגנית הפועל תל אביב נאבקו זה מול זאת. אז הפועל תל אביב הבקיעה בדקה השנייה ואז התמסרה וכלום. ועכשיו בואו נעבור לגמר ליגת האלופות של השנה שיהיה באנגליה ויפגיש את מנצ'סטר יונייטד מול ברצלונה.